שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 למרץ 2016, יום ראשון שפתחנו שבוע טוב. אז הירח היום בעקרב הוא במשושה לפלוטו, הוא במשושה ליופיטר, הוא במשולש לוונוס, משולש לחירון, עושה זוויות נהדרות לצירים, בסך הכל יכול להיות אחלה, אחלה של יום עם מלא אנרגיות שאנחנו מוצאים בתוכנו. שיוצאות החוצה ומסייעות לנו ככה להפריח מחדש את החיים שלנו ולטפח אותם וללכת למקומות חדשים ולבחור ביציאה מאזור הנוחות שלנו למען גדילה ומתוך מקום של התרגשות והודיה והכרת תודה וכל זה נהדר נהדר נהדר. הדבר היחידי שצריך לשים אליו לב כאן הוא שיש גם 150 לאורנוס היום, זה זמן שאנחנו יכולים להיות אימפולסיביים מהרגיל, זה זמן שאנחנו יכולים קצת לא לחשוב על השלכות ארוכות הטווח של הדברים שאנחנו עושים, ולרצות להיות אנחנו בכל מחיר. אז את זה צריך לאזן. וברגע שאיזנו את זה, כל שאר האנרגיות, כן, כן, להתקדם, ללכת קדימה, לצאת, לנסות דברים חדשים, להבין שאתם הישנים לא חייבים להיות כאלה כל חייכם. אנחנו לפעמים טועים וחושבים, שההתפתחות שלנו מפסיקה איפשהו בסוף גיל העשרה, וזה לא נכון, אנחנו ממשיכים להתפתח עד הרגע שאנחנו מפסיקים לנשום. אנחנו ממשיכים לגדול, ואם אנחנו לא נתיר לעצמנו להמשיך ולהשתנות, להמשיך ולעבור את תהליך האבולוציה האישית שלנו, אז בשביל מה אנחנו פה? והיום הזה באמת הוא יום שיכול ככה להכניס אפילו קצת הרגשה מיסטית לתוך המקום הזה. הרגשה שיש שם משהו שפורץ מתוך אדמתנו הפנימית ומביא איתו טעם ואור חדשים. השמש בתלה עדיין במשולש למרס, זמן שאנחנו יכולים לנוע ביתר קלות, שיש לנו הרבה אנרגיה. ונוס בדגים במשושה לפלוטו, הטיסקוור מאחורינו, עכשיו זה זמן שמערכות היחסים שלנו מתעדכנות, מתפתחות, גם הן עוברות אבולוציה. אז זה הכל, דבר הערה אחת קטנה, מבערך 21:00 הירח כבר יהיה שחור, אני מקווה שיפתח לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם ונתראה מחר.